רוצה לחשוף את המזואפנדיקס. שרפים? שרפים. אין לי כוחר. דיקולר ארטרי קצת מדמם. גזה. תזיז את הצקום. פרננדס. אין אף אחד שבא לקבל את הכדור. כולם עומדים. כולם עומדים. תלחץ חזק. תלחץ. חולה מתעורר. לא מרוכז, גונזלס. עכשיו קסום, 1 על 1. מאוד מהיר אחמד קסום. בועט את זה! אבל הכדור הזה הוא רע מאוד. מה נתת לו? בית"ר ירושלים בני סכנין. אני מקווה שהוא יתעורר מזה.